הפסח הזה. אני אוהב חגיגות. גם החכה. תפתיע אותי. גם הרשע. גם הטעם. וגם זה שאינו יודע לשאול. לא, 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 אל תגיד לי, אל תגיד לי שום דבר. כולם יוצאים להרפתקה. זה קורה. פסח של הרפתקאות חוזר ל-YES VOD. זה ממש מושלם, ממש כמו שהזמן. מאות סדרות וסרטים, גם לגדולים וגם לקטנים. אני רוצה להיות קטנה. הכל בחינם, ממש אפיק אומן. משהו משוגע לגמרי. פסח של הרפתקאות, חינם ב-YES VOD.